טוב, ועכשיו, אחרי שעשיתי מקלחת, אני יכולה להראות לכם את המקלחת. זאת אומרת, מקלחת שירותים וכולי. אז זו המקלחת. עכשיו, שימו לב איך הדלת נפתחת. הדלת נפתחת. ימינה. רואים? רואים. עכשיו, איפה נמצא ברז המים והכיוון? מיד מאחורי הדלת. חסום על הדלת, זאת אומרת... תפתח את זה בחוצה, תמנע. לא, ניסיתי. כן? בואי נראה. חסום, בקיצור. בקיצור, נכנסתי פנימה, ושימו לב לעוד דבר. הדוש... ממש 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 באמצע, אי אפשר להימלט. מה שעשיתי, פתחתי את הברז, אני לא אכנס פנימה כי זה רטוב, אולי אתם לא רואים כל כך, בכל אופן, פתחתי את הברז, ואז חטפתי מקלחת צוננים. קרה. חטפתי מקלחת קרה, נכון, מקלחת קרה. מה שנקרא, ולא בהשאלה, אלא באמת. ואז סגרתי את הדלת, זאת אומרת, פתחתי את הברז, יצאתי, סגרתי את הדלת אחרי שצעקתי, אוי, כמה קר, כמה קר, כמה קר, ופוחי דאגה לי. מה קר, קר? את לא יכולה לכוון את המים לפני שאת נכנסת? אז לא, פוחי, את תראי מה זה, ואז את תביני למה לא יכולתי. בקיצור, עכשיו פוחי נכנסת והכנתי לה כבר את זה, זאת אומרת, היא לא תסבול מקור. ועכשיו יש לי פתרון, הנה פה תצלמי את זה. כן. אפשר להתקלח בשירוק לחת. זה נקרא שירוק לחת? יש שירותון ושירוק לחת. זה שירוק לחת, אבל זה בידה באמת, זה רק ל... לא, זה לשטוף את השירותים. מה פתאום? זה בידה. זה לא בידה. זה בידה לשטוף את הלמטה. לא, זה לא בידה ואל תתווכחי איתי. בסדר, זה בידה. טוב, וזו, אם לא, אם תהיתם, זו פוחי. זו פוחי במלוא הדרה. ובידה, איך קוראים למקום? בצרפתית. איפה אנחנו עכשיו? בקטמנדו. זה בידה בקטמנדו, עושים פשפשפש. טוב, ויתרתי על הפשפשפשו. והנה. הצחוק שלי חורק בגלל המזג אוויר פה, והטיול 4 שעות ב... איך קוראים לזה? ערפיח. ערפיח, כן. חצי שעה שהתמתחה לשנתיים וחצי. בפקק. עם שוטרים, עם רמזור שלא עבד, וגם היד של השוטרים עבדה רק בכיוון אחד. זהו, עד כאן. אוי אוי, בוז'י מויה.